ממש מעשה לא חוקי. מה חדש? אתה רוצה לרדת למטה? הוא לא תושב במקום, הוא לא מצלם פה. הוא אין הוא מלאן. השאלה היותר חשובה היא איך אנשים חיים עם עצמם בסדר פסח שאנחנו עושים להלכים מה שפרו עשו לנו. זאת השאלה. שימו, שירו טוב. הכי טוב שיהיה סדר, הכי חשוב שיהיה סדר.